זו לא סיטואציה שאתה מורגל בה, רעיונות, נכון? נדמה לי שאולי אפילו... כן, הייתי מוכן לוותר על זה, אפשר לגמור. כן, זה נכון. אנחנו לא היינו מוכנים לוותר על ההזדמנות, נדמה לי, אני לא רוצה להלחיץ, אבל פעם ישבת ככה מול קהל, מראיין, שאלות, שידור חי. אוקיי, כל אחד במומחיות שלו. אולי נפתח בשאלה פתוחה אליכם רבותיי, יש לנו פה לדעתי כמעט 2,000 איש באולם הזה בוועידת ידיעות, כמה אנשים כאן נעזרו ברב פירר? הם מעגל משפחתי, חברים, יודעים מישהו סביבם שבגללו ובזכותו בעצם היו צריכים את עצתו ונעזרו. אני חושבת שיש לנו פה יותר מ-50% מהנוכחים באולם, אולם מקרי, לא לפי זה בחרנו אותם. את גורמת לאי נעימות, אבל בסדר, אוקיי. הרבה מאוד אנשים שואלים את עצמם, מאיפה הידע הרפואי? זה ישיבה על ספרים בלילות, זה ימי עיון, זה כנסים, כלומר, איך יכול להיות שהדמות הרפואית הכל כך בכירה בישראל היא מעולם לא למדה רפואה? האמת שאני חושב שכל אחד יכול להגיע למצב הזה, אם רק ימסור את עצמו, זאת אומרת, ישתדל לעשות כל מאמץ, הרי סך הכל רובו של הלימוד והאינפורמציה הוא בא בעקבות הטיפול בחולים, בעקבות השאלות. אני לא מבינה כלום בייעוץ רפואי, אבל בראיונות זה כן, נבקש לקרב את המיקרופון עוד יותר אל הפה. אוקיי. תודה. טוב, אני חושב ואומר, העיקר הלימוד, האינפורמציה הרפואית שנאגר, זה בעצם על ידי מסירות ועל ידי הרצון הגדול לנסות לעזור לבן אדם שעומד לפניי, כשבאופן מיוחד מדובר בדברים נדירים, שהאינפורמציה בהם הוא קצת יותר מוגבל, אז לנסות להיכנס ולחפש ולבדוק בכל פינה ופינה, לראות אם יש משהו, אז ככה. זה קרה במקרה, כלומר מדובר על בחור צעיר, חסיד בלז, שאחרי החתונה נתקל באיזה מקרה שהיה צריך בו עזרה רפואית, ככה זה תמיד מתחיל מאיזה אדם אחד, ואז מה? אתה אומר לעצמך, אני אקים אימפריה, לא, ממש לא, לא היה לי שום תוכנית ולא הייתי שום כוונה להקים אימפריה, זה כמו שאת מזכירה, היה חבר בן גילי מאותו הכיתה, שהרופאים יפנו אותו לאיזה ניתוח, אני זוכר, לנשוויל, טנסי, ועבר את הניתוח מאוד בהצלחה, אבל יומיים או 3 לאחר הניתוח קרה איזשהו סיבוך והגיע למצב של הנשמה, אי אפשר לגמול אותו, ואני מדבר על סיפור של לפני 40 וכמה שנים, 42 שנה, משהו כזה, וזה היה כרוך בלוגיסטיקה מאוד מאוד מורכבת להחזיר אותה ארצה בהיטס רפואי. היום זה הרבה יותר קל, כי כל הציוד יש את זה בצורה מאוד פורטבל. בזמנו לא היה איזשהו מכשיר הנשמה שהוא פורטבל, לא היה מוניטורים האלו שהם פורטבל, ולארגן את זה, זה היה כרוך בהרבה מאוד לוגיסטיקה, זה היה מאוד מורכב. ואז התארגנו מספר חברים וזו הייתה התחלה. זאת הייתה התחלה, ואז בעצם כשהוא הגיע לארץ, הגענו לה שיהיה לה בבית המכשיר הנשמה, שהוא לא יצטרך להיות בית חולים, כי סך הכל הוא היה בסדר גמור, כל הבעיה היה קושי בגמילה. אחרי 2 או 3 שהוא הגיע הביתה, הוא נגמל מהמכשיר הנשמה, הוא היום כאחד האדם. ואז זה התחיל בזה שרופאים שהיו מודעים, שהיו מעורבים במקרה, הם יפנו אלינו מקרים וככה. according to the demand, לפי הדרישה ולפי הביקוש. אז זה מתחיל מאותו חבר יחיד, לכמה אנשים עזרת עד היום להערכתך? אין לי כל מושג. מדובר, אני יכול להגיד, כל זה לא נעים לדבר על כל הדבר הזה, אני עונה לטלפונים ביום בערך על 70 טלפונים, ואני רואה אישית, בפגישה אישית, עם אנשים ביום, בערך 25-30 אנשים. אז אם נכפיל את זה במספר הימים, וזה לפעמים כולל גם שבתות וחגים כשמדובר בפיקוח נפש? בוודאי. כן. דיברנו עם יד ימינך, העוזר הבכיר, הרב מנחם גשייד, לפני השיחה הזו, וקיבלנו את סדר היום, את הלוז. אני אמרתי לו שבטח על הבמה הרב פירר לא יחשוף בפניי את סדר היום, את הלוז. הוא אומר שזה סדר היום, כך זה מתנהל האימפריה הזו, עם באמת הרבה עוזרים מסביב.
יוצא מהבית בבוקר ב3:15, מקווה, לימוד, תפילת נץ, שחרית, עם שחר, קבלת קהל של 20 מקומות דחופים במיוחד, זה אנשים שמחכים, אנחנו יודעים ככה ב6 בבוקר, לימוד, טלפונים לרופאים, בסביבות 9:30 סבב בתי חולים, יש ימים של בתי חולים מרוחקים יותר, בדרך כלל בצהריים 80 שיחות, ככה לאורך היום, מנחה מנסים לתפוס מניין, מנוחה של 20 דקות, 6-9 בערב שוב קבלת קהל, ערבית, עוד כמה טלפונים, בין 10 ל-11 חוזרים הביתה, ככה כל יום במשך 40 שנה. אני יכול לקבל העתק של זה? אני רואה שלדבר עליך לא נוח. בוא נדבר רגע על הפונים, על עם ישראל, וגם לא, על יהודים ולא יהודים, גברים, נשים, דתיים, חילונים, ילדים, מבוגרים, כל מי שמבקש עזרה מקבל. מה בדרך כלל הכי מטריד אנשים? זה העניין הרפואי, הנפשי, מה הבעיות שהכי מגיעות לפתחך? איך אנשים מגיעים? ההתעסקות שלנו זה בעיקר בתחום הרפואי והפארה-רפואי, זה ההתעסקות שלנו. אנחנו לא מתעסקים, אולי בזמנים מסוימים בשנה, אז יש לנו התעסקויות בעוד דברים אחרים, אבל בעיקרון אנחנו בעיקר מתעסקים בתחום הרפואי. אבל אתה חורץ גורלות, כשאתה אומר, הרי אנשים מחכים, מה יגיד לי הרב פירר? ואם צריך לומר משהו קשה, איך אומרים אותו? קודם לא צריך להגיד. אני משתדל מאוד שהנחיתה תהיה נחיתה רכה, מאוד, עד כמה שאפשר. ואין ספק שזה לוקח הרבה מהכוחות הנפשיים כשעומד לפניי בן אדם ואני מרגיש שידיי כבולות, וזה קורה לא מעט, ואני לא יכול לעזור לו. אני חייב הפסקה של מספר דקות לאחר זה. יש מקרים שנוגעים ללב עד כדי כך שגם הרב פירר צריך... אין, כל מקרה הוא מקרה נוגע ללב, אין דבר, אני לא עושה את זה כבשגרה, כל מקרה הוא מקרה שמגיע לה... לא מפתחים עם הזמן, אני לא רוצה להגיד אדישות, אבל... אני מתפלל יום שאני לא אפתח את האדישות, שנראה כל מקרה כמקרה ראשון. אוי ואבוי, אם אני אפתח אדישות, אז אני חייב לסגור את איך אומרים בעברית, את הבסטה. מה החלום שלך? יש לי חלום שיהיה לי סייעתא דשמיא, שאני אצליח לעזור משהו יותר אנשים, ושאני אספיק גם ללמוד. רבים אומרים שהעובדה אולי שצריך את הרב פירר, את הידע, את הלחצים, את התורים, לפעמים לנסוע לחו"ל, מה אנחנו למדים מזה על מערכת הבריאות בישראל? איך אתה בכלל רואה אותה? אנחנו שומעים כל הזמן על המשבר, על איך נראים חדרי המיון, מי כמוך מבין במה הולך שם? לא, זה שני דברים, המשבר והסיפור היומיומי, זה שני דברים, אני חייב להגיד, ואני מדגיש את זה בכל הזדמנות, הרמה הרפואית בארץ הוא מהרמות הטובות בעולם, אנחנו מדברים על הממוצע, מהרמות הטובות בעולם, יש מדינות במערב שיש הרבה מה ללמוד מישראל, הרבה מה ללמוד מישראל, אבל יש, כשאנחנו נזקקים לחו"ל, זה על אותם הדברים הנדירים, שהניסיון בזה, זה מטבע דברים שאם מדובר באוכלוסייה של 7 מיליון, ומדובר במחלות נדירות, אז יוצא שרופא רואה פה את המקרה הזה פעם בשנה או פעם בשנתיים, ואולי אפילו פחות, אז זה לא צבר ניסיון, אבל באותם המקרים, לפעמים צריך להגיע, או לפעמים שיש איזשהו ציוד שעדיין לא הגיע לארץ, אז זו שאלה של זמן, אז פונים לחו"ל, או כל מדינה ומדינה, מי שיש לו את השירות המיוחד, אבל הרמה הרפואית בארץ, את כל הרספקט יש לי, זה באמת מדהים. כן. עם כל הביקורת שיש, עדיין. אתה יודע, קצב הסערות בישראל מאוד מאוד מהיר. אנחנו עברנו מאז הרבה סערות, הרבה פרשות, ובכל זאת שמך נקשר בסערה לפני כמה שבועות. מופע הצדעה לארגון שלכם בוטל, כיוון שלא השתתפו בו זמרות, נוצרה סערה ציבורית מאוד גדולה. בסופו אתה כתבת, אני מבקש לבטל את המופע כדי לא לעורר מחלוקת. ובכל זאת לא שמענו מאז את התחושות, את הרגשות. אני מעדיף לא לדבר על זה. מה שאני יכול להגיד, אני קצת הייתי מופתע כשבכלל דיברו על הדבר הזה שבעזרה למרפא, בארגון שעומד בראשו, יש הדרת נשים. אנחנו רואים יום גברים ונשים, יש לנו הרבה מחלקות, יש לנו מחלקה שיקומית, מחלקה של מכון כושר מיוחד לאנשים שהם עברו אירועים רפואיים. אני חושב ש90% מהמחלקות מנוהלות על ידי נשים.
אז לבוא ולהגיד שיש אצלנו הדרת נשים, זה נשמע משהו באמת הזוי. אז זה היה משהו, לטעמי, אם מותר לי להגיב, זה היה נשמע משהו מאוד פובליציסטי, מאוד מאוד פובליציסטי. קודם, אנחנו עושים היינו רגילים לעשות את האירוע הזה כל שנה, וכל שנה היה אותו הדבר. משהו כנראה קרה, לא יודע מי זה משדולת נשים, אבל שזה כנראה הגיעו למודעות שאין מספיק. טוב, אני מניח ששלב הבא יהיה שצריך לסגור את עזרת נשים, ככה אני מניח בבתי כנסת, זה הדרת נשים. ניסית לדבר עם המבקרים שלך באותה תקופה? אולי להפך נפגעת כי הפכת באותו שבוע לאיזה אויב העם לרגע? ממש לא נפגעתי, הרגשתי מאוד גאה במה שאני עושה, מאוד מאוד גאה במה שאני עושה, כי אני חושב שאני גאה בזה שאני יהודי, אני גאה בזה שאני חרדי, ואני גאה בזה שאני שומר תורה ומצוות, אז ממש לא הרגשתי פגוע בכלל. עד כמה, אני זוכרת שמיד אחר כך, אגב, נערך איזה, כיוון שבוטל מופע התרמה, יצאו למופע התרמה ברשת, ונאגרו, כמה נתרם אז במסגרת הקמפיין הזה? בסדר גודל של 10 מיליון. חייב להגיד שהיה תמיכה של הציבור, תמיכה רחבה ביותר, הייתי מופתע, אמנם לא עקבתי באופן אישי על מה שקורה, אבל... לא נראה לי שרב פירר מסתובב בפייסבוק או באינסטגרם יותר מדי. לא, אין לי את הפייסבוק ואין לי את האינסטגרם, אין לי אף אחד מהם, אבל בכל אופן אנשים באו וציברו ודיברו, וגם לפי ההשתתפות בקמפיין, זה היה באמת דבר מאוד מאוד מעודד ומאוד גרם להרבה מאוד מוטיבציה. ועד כמה כאדם מאמין, יש גם לפעמים שאלות או תפילות או בקשות קשות, אתה נתקל במקרים איומים ונוראים, שרובנו מעדיפים להסב מבט. ילדים חולים, הורים, מקרים כל כך, שאין להם לפעמים רפואה ומזור בדרך טבעית. כאדם, כחסיד, כאדם חרדי, איפה התמודדות האמונית הרגשית? אלה חומרי העבודה שלך, יום-יום, 24 שעות. לא הבנתי את השאלה. יש לפעמים שאלות כלפי הקדוש ברוך הוא, אתה לפעמים זועק על מטופל. אין לי שאלות לגבי הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול להבין, אין דרך שאני אבין את המהלכים שלו. אני יכול להצטער על מה שקורה, ואני יכול להתפלל שהקדוש ברוך הוא יעזור שהצרה הזו תיעלם. אבל שאלות? עד כמה, אני רוצה לסיים אולי במילים שכתבה ועדת פרס ישראל, כשהעניקה לך את פרס ישראל, תוך כדי שאני אקריא את המילים, אולי תחשוב אתה על משפט הסיכום, על המסר, על המשפט הסיכום לכולנו. הרב פירר הוא אות ומופת באהבת האדם, במסירות הנפש, במאור הפנים, שהוא מעניק לקהל המשחררים לפתחו בכל שעות היממה. פעילותו המתמדת והנמשכת, שלא על מנת לקבל פרס, הייתה לשם דבר בפי כל ברחבי הארץ ומחוצה לה. כך נימקו את פרס ישראל, שקיבלת כבר לפני כמה שנים. אני חייב, כן, יש לי לומר... קודם כל, היה קשה, מבחינת ראיון ראשון, זה היה נורא? אפשר לקבוע עוד אחד? לא, אבל אני חייב באמת להגיב על זה. זה נשמע כאילו שאני one man show. כל מה שאני עושה, אני לא לבד. אני עם צוות רחב מאוד שהם פעילים, ולולא אותם אנשים לא הייתי מסוגל, לולא אותם הפעילים והמתנדבים והמתנדבות, לא הייתי מסוגל לעשות את מה שאני עושה, כך כאילו שאני... אז אני אחד ממכלול, ואולי מנוהל דרכי, אבל זה עבודת צוות. זה נכון, וכל מי שפנה יודע שיש את העוזר ההוא והעוזר הזה והמזכירה הזו, וזה באמת צוות גדול שעוזר באימפריה הזו. זה צוות מאוד גדול בכל... משפט סיום, מסר, איחול ברכה לכולנו. השם יעזור שכל הציבור פה, והציבור באופן כללי, לא יזדקקו להגיע לעזרה למרפא. שהרב פירר יהיה מובטל. יש לי מה לעשות. תודה רבה, תודה רבה. את האות לא להשאיר לנו את התעודה, זה בשבילך. תודה רבה.